שלום. אורות התורה, ח' ד'. הפרק שלנו נקרא הלימוד והמעשה. כל הידיעות הרוחניות שבתורה, יש בתורה ידיעות מעשיות, מה מותר, מה אסור, ויש ידיעות רוחניות, מה לחשוב, מה להאמין. אז כל הידיעות הרוחניות שבתורה הם כדמות גבולים מסומנים לבוא אליהם. זה לא ערפילים שאפשר מה שרוצים לכל הכיוונים. יש גבולות מסומנים. אתה רוצה להגיע לתל אביב, קודם תיסע מפה, תלך מפה לתחנת הרכבת, מתחנת הרכבת תיסע לתחנה המרכזית, מתחנה המרכזית רכבת לתל אביב, מתל אביב תיקח אוטובוס לאן שאתה רוצה להגיע. הוא אומר לא, אני הולך מפה ברגל לתל אביב, לא תגיע לעולם. יש גבולות, יש סדרים. בהלכה כולם מבינים את זה. מה אתה לומד? תוספות. ברש"י לא, גמרא לא, ישירות תוספות. אז אתה הוזה. זה כולם מבינים. לא צריך להסביר. קודם צריך להבין את הפסוק, אחר כך את המשנה, אחר כך את הגמרא, אחר כך רש"י, אחר כך תוספות, אחר כך המהרש"א, כולם מבינים את זה. אבל בעניינים של ידיעות רוחניות לא מבינים את זה. חושבים שאפשר לקפוץ, אפשר לדלג, ולא מבינים שהידיעות הרוחניות הן בנויות אחת על השנייה. אתה לומד מסילת ישרים? כן. פרק ט"ו ופרק א' למדת? לא. אבל זה לא הולך ככה. זה בנוי קומה על ידי קומה. זה דרך, זה גבול, זה גבולים מסומנים לבוא אליהם. יש דרך איך להגיע. אבל זה ארוך. אני הולך ישר? כן, תלך ישר, תיפול בתהום. הדרך ארוכה, מסודרת. על ידי השתדלות באמצעים המביאים להם. יש אמצעים איך להגיע לידיעות הרוחניות. יש יותר עמוקות, פחות עמוקות, על פי ההכנות הראויות. צריך הכנה כדי להבין ידיעה ד', צריך הכנה להבין ידיעה ג'. וכן הלאה. ומי שירצה לבוא עליהם ולא שימת לב ליסוד דרך ההכנות, הוא רוצה לדלג כי הוא חושב שהוא מתאים לדברים עליונים, לא יודע מה, הוא צמא לדברים עליונים, אז הוא רוצה להגיע ישירות. תחת דברים של אמת, יביא לו דברי דמיונות. הוא לא מבין כלום. הוא מדמיין, הוא אומר שטויות. הוא חושב שהוא מבין, אבל הוא לא מבין. תמה נצל ידו בצלחת, גם אל פיהו לא ישיבנו. כמובן, המחלה הדילוגית הזאת, הרב גרינוולד כתב ספר
על מחלת הדילוגים, שכחתי שם הספר. כל מיני דילוגים. שאני מתחתן בגיל 16, אבל אין, אתה לא עברת הכנות. אני נכנס להר הבית, אבל יש דברים בדרך. אותו דבר, אדם חושב שיכול ללמוד דברים נסתרים, בלי שהבין את הדברים הנגלים. אז הוא לומד רזי תורה וכל מיני קבלה, ואז מה הוא מעלה? דמיונות. זה כולל דמיונות מסוכנים. הכי מסוכן שהיה, מפורסם, שבת עצמי שם רשעים ירכב, שהביא את האסון הרוחני הכי גדול לעם ישראל שהיה אי פעם, הוא טען שהוא משיח. וגם אמר כל מיני דברים מוזרים. ואנשים האמינו לו. אבל אתם לא בדרגה ללמוד דברים נסתרים. אתם בקושי מבינים דברים נגלים. רבנו הרב צבי יהודה, בסוף ספר עולת ראייה, הביא מקורות לדברי הרב קוק. ולפעמים המקורות זה נסתר. אז הוא מתנצל שהוא מביא נסתר. אבל אין ברירה, זה המקור, אני חייב להביא. גם בספר הזה, עיין תיקוני מזוהר חדש וכולו, עיין עבודת הקודש, זה גם ספר נסתר של רבי מאיר בן גבאי. אז הוא מתנצל ואומר, אני זוכר היטב את האזהרה של רבי דוד פלם בפירושו על משלי יעקב של מגיד מדובנה, לא יטען מי שלא מבין בנגלה שהוא מבין בנסתר. אז אדם רוצה ללמוד נסתר, הוא לא מבין כלום, דמיונות, שיגונות, הרי גם נגלה הוא לא מבין. הוא עצלן, גם באורות, בספר אורות יש שני פרקים על זה, שאין מה לעשות, כמה פרקים על זה. הגאולה השלמה זה על ידי גילוי רזי תורה. אבל רזי תורה, תראה איזה נזקים נוראים זה עשה. מה זה עשה? עשה ועושה. עד היום נזקים עצומים. בסדר, הוא אומר, נכון, זה בדילוג. אבל אם ניגשים לסתרי תורה, שלב אחר שלב, זה בסדר. גם ספרי מהר"ל, יש יותר פשוטים, יותר מסובכים. צריך להתחיל נתיבות עולם, אחר כך נצח ישראל וכולו. מר הגולה זה מסובך. קודם תלמד את הפשוט, שלב שלב. אדם הוא בעל גאווה, הוא אוחז רוח בחופניו, לא מדלגים. אחרת זה לא רק שהוא לא מבין, מילא לא מבין, כולנו לא מבינים הרבה דברים, אלא הוא חושב שהוא מבין, יש לו דמיונות. אחד, נולד לו תינוק, צריך תינוק טהור, נכון? רוח, שורה, זה. הלך, תטביל את התינוק במקווה, ותינוק טבע. וזה מטורף לגמרי. גם אצל הגויים יש מחלות כאלה. Christian science, מדע נוצרי. אם אדם הוא חולה, שלא ילך לרופא, אלא יאמין. תוצאה,
המון בתי קברות התמלאו, וגם בתי סוהר. כי מי שעושה את זה לילד שלו, הוא גומר בבית הסוהר. מטורפים. הוא לא מבין מה זה אמונה בשם. הוא חושב שאמונה בשם זה בטלנות. הקיצור, לא לדלג. אז יש פה פרק שלם, פרק י' על סתרי תורה, וגם יש בספר אורות התורה גבוה לבן, תוספת גדולה מאוד על פנימיות התורה. בקיצור, כל דבר בדרגה. היי. פרק ארוך. לא בעצם השגת התכלית של השלמות הרוחנית הוא עיקר הפלא שבו, כי אם באופן ההגעה אליה על ידי הדרכים מיוחדים וראויים להשגתה. שלמות רוחנית, זה התכלית. תכלית שאדם יהיה צדיק, שאדם יהיה תלמיד חכם. הוא תלמיד חכם, איזה דבר נפלא. לא. הנפלא זה הדרך להגיע. כלומר לימוד תורה. ידיעת התורה ולימוד תורה. גם ידיעת התורה זה חשוב. אבל העיקר זה לימוד תורה. נגיד שיוכל לדעת את כל התורה בלי ללמוד. יחברו איזה מחשב לראש וזה, אני יודע את הכל. לא. צריך ללמוד. זה הפלא. בתורה לא כתוב, תדע. ודאי צריך לדעת. אבל כתוב, תלמד. ובאמת, יש אדם, הוא יודע הרבה והוא לא לומד כלום. למה הוא יודע הרבה? מוכשר. אז מה הוא שווה? לא שווה. הוא לא יוצא את המדרש. יש אדם, הוא לא חכם. לומד, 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 שוכח, לומד, שוכח, לא מבין וכו'. הוא יהיה תלמיד חכם. כי העיקר זה הלימוד. לא בעצם השגת התכלית של השלמות הרוחנית. הוא עיקר הפלא שבו. זה גם פלא. אבל לא הפלא העיקרי. כי אם באופן ההגעה אליה. על ידי הדרכים מיוחדים וראויים להשגתה. איך משיגים את התורה? לומדים בדרך זו, בדרך אחרת. איך משיגים דבקות אלוקית? בדרך זו. יש דרכים. כמו גם בפסקה הקודמת, הדרכים. על כן, צריך שיברך אדם לעצמו מה הנה הדרכים. שעל ידם דווקא יהיו ציוריו הפנימיים עומדים במעלה טובה שהם גורמים שיהיו מתעלים כל מעשיו וחפציו ורגשותיו ובהם ידבק. מה הדרך? לרומם מה הדרכים? הציורים הפנימיים. תפיסות פנימיות, הכרות פנימיות, אמונות, דחפים מוסריים. איך אני יכול לרומם אותם? איך? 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 תלמד מסילת ישרים, תעשה חשבון נפש, איך? אז הם גורמים שיהיו מתעלים כל מצב, חפציו ורגשותיו. על ידי שהוא מרומם את ההכרה, הוא מרומם את הרצון ואת המעשים ואת הרגשות. ובהם ידבק. זה קטר. הקטר זה השכל. ויש קרונות. רגש, רצון, מעשים. גורר את הכל. אבל זה קטר. בלי קטר שום דבר לא יזוז. אז אבל צריך קטר שפועל. בסדר. תשבור את הראש ותבין איך מפעילים קטר.
מה ללמוד? כדי שתהיינה לך הבנות נכונות. הבנות נכונות במה? איך להגיע אל השלמות הפנימית הרוחנית. זה כללי. זה לא מדבר על לימוד תורה. זה מדבר על כל דבר בעולם. עכשיו הוא עובר עם לימוד תורה. וכן לימוד תורה. שכללות הכרחיותו. כלחם לגוף. חייבים ללמוד תורה. כמו שחייבים לאכול. הגוף צריך מזון. וגם הנשמה צריכה מזון. מי שלא אוכל, הוא חולה, הוא אנמי. חכמים בלילה, לעשות צומות ודיאטת צומות, ולחיות מן האוויר, פרנה, יש כל מיני שטויות כאלה. לא נכון. אדם צריך לאכול. נקודה. טוב, יום אחד, יום הכיפורים וכן הלאה. עוד צדיקים עליונים, יוצא דופן, טוב. רב צדוק צם 40 שנה, טוב. חקר היה מאוד, זה נס, זה נס. אבל אדם רגיל צריך לאכול. אותו דבר, צריך מזון רוחני. צריך לימוד תורה. אבל הנה, אני לא לומד ולא קורא לי כלום. זה די קורה לך. אדם שצם 5 ימים, הוא כבר לא רעב. זה מנגנון של הגוף. הגוף לא אוהב להיות רעב, זה גורם סבל. אבל המוח מגיב, הנה, הוא לא אוכל, הוא לא אוכל. אני שולח לו סבל, הוא לא שומע. אז בשביל מה לסבול? סתם. מפסיק לשדר. סבל. אז אדם חושב, הנה, לא צריך לאכול. רק לשתות. עצמה לא מבטח. אותו דבר, אדם לא לומד תורה. והנה, אני מרגיש טוב. זה חמור. הגעת למצב שאתה לא מרגיש. כמו שאומר הרמב״ם, משום הפרקים פרק ב', החולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר. אז אדם הוא צריך ללמוד. כמה ללמוד, זה נושא אחר, ללמוד. גם אישה צריכה ללמוד, גם איש, גם עובד כפיים, רמב״ם הלכות, תלמוד תורה פרק א', כל אחד צריך ללמוד. צעיר, זקן, עובד אדמה, נשוי, רווק, הכל חולה, בריא, ללמוד. וביותר לימוד הצד העיוני שבה, מה זה הצד העיוני? לימוד אמונה. רבינו הרב ציודה המציא את הביטוי לימוד אמונה שלא נמצא באף מקום, חוץ מאצל הגר"א. היה הגר"א אומר ללמוד ספר הכוזרי, כי יש בו יסודות האמונה. אתה רואה, ללמוד אמונה. אחר כך אמרו, טיפוס אמונים, מפלגה אמונית, בסדר, בסדר. הרב קוק קורא לזה בשמות שונים, לימוד אמונה. בפסקה ד', ידיעות רוחניות, פה הוא קורא לזה הצד העיוני שבה, בסדר, לא משנה השמות. שהוא העיקר המרומם את הנפש. לימוד אמונה, מרומם, מלהיב, מזכך ותאר את האדם. אמנם אי אפשר כלל. אמנם אי אפשר כלל היה להיות מבואר בהרחבה בתורה שבכתב ושבעל פה. שהצד העיוני בא הוא העיקר בלימוד. אבל לא כתוב בתורה. תדע הרבה אמונה. ו-
ויאמר השם משה לאמור, דבר עם ישראל, והיה אדם ישראל, ידע הרבה אמונה, ילמד אמונה, ידע הרבה. לא כתוב. אז יש אומרים, אומרים, איזה המצאה. המצאה שלכם, שצריך ללמוד אמונה, כי לא כתוב בתורה לדעת אמונה. צריך ללמוד את השם וזהו. אז למה זה לא כתוב בתורה? אי אפשר. למה? למה ההבנה הפנימית, העליונה, העמוקה, גם בלימוד גמרא יש צד עיוני. מה שנקרא בימינו, לימוד בעיון. לימוד בעיון, לדעת, עומק הסברות. אז יש סברות רוחניות באמונה, יש סברות מוסריות, עליונות, בלימוד גמרא. זה מה שהם רומם את האדם. אפשר גם ללמוד מהר בבקיאות, אבל זה לא עיקרי כמו לימוד עיון. אבל זה לא כתוב בתורה. לא כתוב בתורה, תהיה למדן בסברות עמוקות. למה? זה אמרנו בהתחלה. כי דווקא ההערה, להעיר, ללהיב, לרומם, על האמצעיים, שהם לכאורה נמוכים מעצם התכלית, צריכה היא השפעה יותר גדולה מהערה על דברי התכלית. צריך לעורר יותר את האנשים על האמצעים מאשר על המטרה. יותר לעורר את האנשים ללמוד מאשר להיות עמקן. למה? כי כל אחד רוצה להיות עמקן, אבל לא כל אחד רוצה ללמוד. למה? הוא עצלן, הוא לא רוצה ללמוד. והמטרה היא העיקרית. גם מה שראינו פסקה ד', הדילוג. אבל לא תמיד אפשר לוותר על האמצעים. לכאורה יותר נמוכים מהתחתית, אבל זה לא נכון. הם יותר גבוהים. לא זוכר כבר. ויכוח בשני פילוסופים. מה יותר גדול? לדעת פילוסופיה או ללמוד פילוסופיה? אם אתה לומד ואתה לא יודע מה זה. אבל אם אתה יודע בלי שלמדת, אז אחד אמר ככה, אחד אמר ככה. שאלו, פילוסוף יותר גדול. אמר, אין מחלוקת. הכי חשוב זה ללמוד פילוסופיה. ומי שיודע פילוסופיה, בלי שלמד פילוסופיה, הוא לא יודע פילוסופיה. הוא סתם קורא דברים שכתובים. למה? כי טבע הנפש היא נמשכת אל התכלית יותר מן האמצעים. נו, בוודאי. מה מושך אותי? ללמוד תורה, לדעת תורה, לדעת. מה מושך אותי? להיות צדיק או ללמוד ועבוד קשה כמו מסילת ישרים? להיות צדיק. מה מושך אותי? השלום או להילחם בשביל שלום? לשלום. וגם הדמיון לא יחלוק על ערך עצם התכלית של השלמות, כי אם על האמצעים. כמה שאדם חולה דמיונות, הדמיונות מרמים אותו שאפשר להגיע אל המטרה בלי האמצעים. אבל הדמיון לא מרמה אותו שהמטרה היא לא חשובה. אז הוא מזלזל באמצעים. מתוך חיסרון השגתו, והפסד סברתו, הוא לא מבין, הוא אומר סברות עקומות, שאפשר להשיג את התכלית גם בלעדם. המטרה, שאני יכול להיות למדן בלי ללמוד, עמקן בלי לתרוע. לא נכון. ורק האור העליונה, שזה התורה המבוררת ומושכלת, צריכה להעמיד על האמת של הכרחיות האמצעים ויקרת גודל ערכם. לכן בתורה יש הרבה פסוקים על ללמוד, ולמדתם את בניכם, ושיננתם לפניך, ואין פסוקים, וידעת. גם בישיבה.
אני לומד בישיבה, כן. מה התוכנית, מה אתה צריך לדעת כדי לקבל BAMA ישיבתי? אין. אין. מה, אתה מוכרח לדעת כמות של דפים, כמות של מסכתות, ואתה נבחן עליהם, קבל תעודה? לא. בישיבה אתה לומד, נקודה. כמובן, לומד בצורה נכונה, שיטתית, כדי להוסיף דעת, אבל לא בוחנים אף אחד. מה הוא יודע? כמובן, אם הוא רוצה להיות רב של יישוב, אז הוא צריך לדעת שאסור להרבב בשר וחלב, ברור, ברור. אז הוא צריך לדעת ידיעות. או כדי להיות מורה לגמרא, הוא צריך לדעת באיזה כיוון מחזיקים את הספר, ברור, ברור. אבל הישיבה זה לא מכון להכשרת מורים או מכון להכשרת רבנים. בישיבה לומדים, נקודה. לא בודקים, אין דבר כזה ישיבה שעושים בחינות. מה הוא יודע, מה הוא לא יודע, או הוא יודע הרבה. לא, העיקר הוא לומד. בסוף הפי שהתלמיד הוא מתוסכל, אני לומד, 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 ולא יודע כלום. זה לא מעניין אותנו. לא יודע אם אתה כן יודע, לא יודע, לא מעניין. העיקר זה המאמץ. ברכה לפני הלימוד. אנחנו רצים והם רצים. אנחנו רצים מקבלי שכר, הם רצים ולא מקבלים שכר. קושיה בספר שמירת הלשון של החפץ חיים. מה זה אומר אתה לא מקבלים שכר? הנגר לא מקבל שכר? תשובה. אם הנגר עבד שעות ולא תיקן את השולחן, הוא לא יקבל שכר? עם כל הכבוד, אבל הוא לא יקבל גרוש, כי לא תיקנת לי את השולחן, מה אני צריך לשלם? אבל אתה למדת תורה, ובסוף לא הבנת. קבל שכר. אז בשביל מה? אם לא למדת מה אתה מועיל, אם לא הבנת מה אתה מועיל לי, אומר רק את השולחן, ודאי הוא מועיל. קבל שכר על הלימוד, לא על התוצאה. ועוד פעם, יכול להיות תלמיד מאוד מוכשר, כמעט לא לומד כלום, ובסוף יודע הרבה. אז מה? קבל שכר קטן. יש תלמיד לא מוכשר, לומד, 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 בקושי מבין משהו? שכר ענק. ובאמת, אין סתירה. אי אפשר להתגדל, אלא על ידי עמל. תגידו, רב אשי ורבינה, שערכתם את הגמרא, לא יכולתם לעשות טובה לבן אדם, שיהיה מסודר, ולא כזה מסובר. אתה מתחיל אחרי כבר כמה שורות, אחרי כמה שורות, אתה כבר לא יודע מי לנו, מי לשוננו, יורים כוחותינו על כוחותינו, לא יודעים מי נגד מי נגד. אפשר אולי כזה לנסר פשוט נורמלי ולא לגרום שר בעלי חיים? ודאי יכול. עשה זאת רבינו עריף. עריף אומר, דה א', דה ב', הלכה, דה א', דה ב', הלכה. סוף סוף אחד מבין עניין. למה כזה מסובך? לא עשו בכוונה מסובך. אישור כמו שזה, שתלמד, שתשבור את הראש. וזה שאתה שובר את הראש, אתה מתגדל להיות תלמיד חכם. ולא בזה שנסכם לך את כל הגמרא, כזה יפה יפה מסודר. אז אולי תדע, אבל תלמיד חכם לא תהיה. זה דבר שאדם לא מבין. בטבע הוא רוצה להבין, לא לעמול. אז יש אומרים, אז אולי אסור גמרא עם פירוש של הרב שטיינזלץ ושל הרב שוטנשטיין, שוטנשטיין באמריקאית, כדי שתעמול. שאלה טובה, אז אולי גמרא בלי רש"י גם. הנה חינם. קודם תלמד את הגמרא בלי רש"י. הבנת מה טוב, לא הבנת, תקרא רש"י. גם אם הבנת, תקרא רש"י, אולי תראה שלא הבנת. קודם תנסה בלי רש"י. אם אדם הוא לומד, לומד ולא מבין, יעיין בגמרא שלך, סטיינזלץ, שוטנשטיין, אין בעיה. אז זה,
אחרי שעמלתי ואני לא מצליח להבין, אז אני מסתכל. אבל לא שמיד אני עושה לי עצלנות. ככה אני לא אגיע אף פעם להיות תלמיד חכם. זה על ידי העמל. אבל זה אדם לא מבין. אז התורה צריכה להדגיש. כי אמרנו הרבה פעמים, התורה לא אומרת דברים מובנים אליהם. בשביל זה אני לא צריך תורה. בשביל זה יש לי שכל. אבל דברים שהם חידוש, כמו מה שאני אומר פה, שעיקר המצווה זה לא הידיעה, זה הלימוד. זה אני צריך תורה. אני אביא לך דוגמה נוספת. למה התורה דילגה על דברים והדגישה דברים אחרים. הדוגמה הראשונה פה זה לימוד וידיעה. נביא לך עוד דוגמה. ולפיכך, ענייני תוכחת מוסר והדרכה כוללת. בוא תהיה מוסרי, מידות טובות, לא קינה, לא תאווה, לא כבוד. זה נקרא ענייני תוכחת מוסר והדרכה כוללת. לא פרט זה מוקצה כזה, לא, לא, שבת, שבת זה קדוש. שהם דברים יסודיים ותכליתיים. זה התכלית, זה המטרה. זה היסוד. היה להם מקום להתגלות גם על ידי כל הנביאים. אבל הדברים המעשיים שבתורה, ציצית שבת כשרות, שהם בערך, בערך הכוונה במעמד, אמצעים ומכשירים אל התכלית, צריכים להתגלות דווקא על ידי נבואת משה עליו השלום אדון הנביאים. כלומר, הנביאים דיברו שצריך להיות ישר, איש רוחמות, אז אלמנה, תעזרו, וכן הלאה, תהיו אנשים ישרים. זה מלא, שומר שבת, מחללו, מייצר חותר, מגזע ישי. אבל, ציצית שבת, כשרות תפילין, פרטי פרטים של הלכות, אין אצל הנביאים. כי זה דבר קשה להבין שצריך. דברים יפים, גדולים, כלליים. הנוצרים לא אהבו את התורה. זה מותר, זה אסור, זה טוב ורע. אהבו את הנביאים. נביאים אומרים דברים יפים, גדולים, כלליים. גם אנחנו אוהבים את הנביאים. אבל הנביאים הם באים אחרי התורה. אחרון הנביאים הם מלאכי. מסכם את כל הנבואה אלפי שנים, זכרו תורת משה עבדי. זה מה שבאנו להזכיר. אבל נוצרים הם אוהבים נביאים, לא תורה. וגם אחר כך כל מיני מודרנים ביהדות, כל מיני כופרים למרסל אישי שהרוויה. מוסר הנביאים. ודאי מוסר הנביאים זה קדוש. אבל זה לא פותר מהתורה. אני, התורה הוא לא אוהב, זה מותר, זה אסור. מוסר הנביאים. הנביאים, הנוצרים שמו את הנביאים יותר חשוב מהתורה. וגם הם עושים רצף שאותו האיש יהיה נביא. אבל בשביל הנבואה נפסקה. אז איך פתאום צץ נביא? עשו פלפולים היסטוריים, לא זוכר מה. מוזכר בספר הכוזרי. כדי שהוא יהיה נביא. ספר הכוזרי אומר, הוא נביא, הוא משיח, הוא אלוהים. מה זה? כל מויניק, עליון. הוא הכל. הכל במחיר של אחד. זול. לחנות. ארבע מוצרים ודולר אחד. טוב, הכיסור, אז הם אמרו ככה. זה דרוש של הרב קוק. אם במחתרת ימצא הגנב. מח 48.
48 נביאים. תרת, במבטא ליטאי, תרס. מח, תרס. המח זה לפני התרס. ימצא הגנב. גנבו את התורה, גנבו את הנביאים והכתובים, ושינו. אז מצאו את הגנב, הוא עשה מח תרס. אין לו דמים. מה אתם מתלוננים שהוצאינו להורג אותו האיש? במחתרת יימצא הגנב. אין לו דמים. אז הנביאים אומרים דברים יותר קרובים. אבל בתורה זה חידושים אדירים. שצריך לגן מצוות מפורטות, פרט זה פרט זה. דוגמה שלוש. דוגמה לחיי, לדבר, מציאות חיי עולם הבא. שלא יזכרו וזכרה קינדר מזל. לא כתוב יאמר השם משה לאמור וכולו יהיה עולם הבא. לא כתוב בתורה בפירוש עולם הבא. יש רמזים. כן. את דמכם נפשותיכם את ראש. אחרי שאתה מת תיתן את הדין. אם כן. יש הישארות הנפש. אז ישיר משה. מה זה ישיר? הוא שר. ישיר. מתי ישיר? זה גמרא מבינה, מביאה, פרק חלק, סנהדרין, הוכחות מהתורה שיש עולם הבא. גם ספר הכוזרי מביא הוכחות שיש עולם הבא. האומר אין עולם הבא, אין תחיית המתים מן התורה. אני מאמין תחיית המתים, אבל זה לא כתוב בתורה. זה כתוב בתורה. אבל זה כתוב ברמז. לא כתוב בגלוי. למה לא כתוב בגלוי? תשובה. דוגמה לדבר מציאות חיי עולם הבא שלא הוזכרה, כי אם ברמזים. מפני שלפי תגבורת ערכה איכותי, די לא בזה. מי לא רוצה עולם הבא? כולם אוהבים עולם הבא, אז מספיק לדבר על זה בקיצור נמרץ. אבל לעבוד את השם בעולם הזה קשה, אנשים לא אוהבים. על זה צריך לדבר. ואם היה מתפרש יותר, מלא פסוקים עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא, היה מוסיף ומתגבר כוח המשיכה מיוחד לו, אדם היה מתאהב כבר יותר מדי בעולם הבא, שממילא הוא מיוהב, עד שלא היה מניח מקום לציורים אחרים. הראש שלו היה תקוע בעולם הבא, היה מפקיר את העולם הזה. אשתו הייתה אומרת, אני רעב. בסדר, יהיה מה לאכול בעולם הבא. שבאמת הם כולם גם מועילים לו, אבל הוא לא יגיע לעולם הבא אם הוא לא נותן לאכול אשתו. ומרמים עם אותו. כמו הצלחת הכלל והפרט. צריך לעזור לכלל. צריך ללכת לצבא ולמנות את המדינה ולפרט ולעזור לאשתו ולילדים ולחברים. אפילו בהווה. ואהבת השם מצד עצמה. לא אהבת השם להגיע לעולם הבא. זה לא לשמה. אלא לשמה שהיא עולה לכל. עם כל חילופי המקורות הפרטיים. כל מיני פרטים של מצווה זו, שיסוד אהבה נמשך בהם. אז על התורה לא דיברו עולם הבא, כולם מאמינים. ספר הכוזרי דן בזה. כי הכופרים אמרו, בתורה, התורה לא האמינה בעולם הבא. מעניין מאוד. אפלטון מאמין בעולם הבא, יפה מאוד. אז הרבנים למדו מאפלטון, אני אלך לזזל. הוא אומר, תראה, יש לך דבקות בשם? כן. הגוף עוזר לדבקות או מפריע לדבקות? מפריע. אז אם אין לך גוף, יש לך יותר דבקות בשם או פחות? יותר. מה שהיה להוכיח? שהנשמה בלי גוף, היא קיימת, יש לך דבקות בשם. מה יש לך דבקות בשם מצד הגוף? הברך והבטן והיד הם דבקים בשם? או מצד הפנים הנשמתי? אז הוא מביא הוכחות.
אז בתורה לא כתוב. כי זה מילתא דפשיטא שיש עולם הבא. החידוש שיש עולם הזה. פעם עשו כנס בעלי תשובה, ארגון חרדי, שכחתי את השם, ערכים. הזמינו טייס, שהחילוני חזר בתשובה, נתן הרצאה, עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא. היה שם בחור חרדי, אמר, אני יודע שיש עולם הבא, אני רוצה קצת עולם הזה. השתיק לי, וחתיכה לעולם הזה, תתנו לי. הוא לא יודע מה לעשות בעולם הזה, הוא לא יודע איך להיות מאושר בעולם הזה, הוא לא יודע להתנהל בעולם הזה. זה החידוש. רק אחר כך שהתמוטטה ההכרה עד כדי קלקול המינים, המינים הצדוקים והביתוסים שאמרו, אין עולם הבא. אדם מת, הלך, נגמר, הכל, אין עולם הבא. היו ציונים, לאומיים, אבל אין עולם הבא. לומר שאין עולם אלא אחד, אין שני עולמות, משנה ברכות, וצריכו לתקן מן העולם ועד העולם, כדי להחזירה למעמדה הראוי. כיוון שהיו כופרים, שהתחילו לשטוף את המוח שאין עולם הבא, אז החכמים תמיד מזכירים, מי שעושה את זה יש לו עולם הבא, מי שעושה את זה יש לו עולם הבא. אין לו עולם הבא, יש לו בן עולם הבא, מוזמן לעולם הבא. עולם הבא, ככה וככה. למה? כי זה חסר. תמיד מלמדים מה שחסר, לא מה שלא חסר. יש שאמרו, מישהו אמר לרב אברהם שפירא, אתם אומרים שארץ ישראל זה חשוב, אז למה זה לא כתוב ב-13 עיקרי אמונה? אני מאמין באמונה שלמה שארץ ישראל וזה. ענה לו, ולימוד תירא. מוזכר ב-13 עיקרי אמונה? גם לא. למה לא מוזכר? כי כולם הבינו שצריך ללמוד תורה, לא צריך לזה עיקרי אמונה. וכולם מבינים שצריך ארץ ישראל. מה שכולם מבינים לא צריך לדבר. מה למה לא כתוב במשנה שצריך ציצית? מצווה לאדם שיהיה לו ציצית. מצווה לשים מזוזה. מצווה לשים תפילין, יש רק פרטי פרטים. התחלת, הלבן, וזה. אומר הרמב"ם בפירוש המשנה, עוד כולם יודעים. מי שלא יודע מה זה ציצית, הוא לא ראה ציצית. הוא לא יודע מה זה מזוזה, כל הבתים מלאים. הוא לא ראה תפילין. המשנה לא בא ללמד דברים שכולם יודעים. אלא הוא לא ידע אם הלבן מעכב את התחלת, התחלת מעכב את הלבן. ולכן זה לא כתוב. יש להסביר אותו דבר, למה לא כתוב במשנה שיש חנוכה? אין מסכת, חנוכה, לא כתוב חנוכה. כולם יודעים מה זה חנוכה, מי לא אוהב חנוכה. חנוכה, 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 כולם בגן ילדים, כולם אוהבים חנוכה. אז מה כתוב פורים? כי יש הלכות מפורטות, י"ד, ט"ו, שאפשר להסתבך טוטלית. וקריאת המגילה, אבל לא צריך לומר, משנה א', בי' ד', יש פורים. כולם יודעים, כולם אוהבים. אז מה שכולם יודעים לא צריך לומר, אבל זה יכול להשתנות. יכול להיות שפעם ידעו, עכשיו פתאום לא יודעים, אז צריך לומר, כמו עולם הבא. כמו כן, בתביעה הממשית ללימוד העיוני ויתרונו, לימוד אמונה. צריך ללמוד אמונה. זה חשוב ללמוד אמונה. כמובן, עם זהירות היחס והערך של תלמוד דברים המעשיים, אבל לא שתלמד אמונה כל היום ולא תלמד גמרא ושולחן ערוך, שצריכה פעולת המשכה מיוחדת עליה. להלהיב אנשים ללמוד אמונה זה לא קשה. להלהיב אנשים ללמוד ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים זה קשה. אז למה בישיבות אצלנו לומדים אמונה? כי זה קשה להבין את הרב קוק. זה סינית בשביל האנשים. אז למה אין שיעור מסילת ישרים? כל אחד מבין לבד, נו. גם כוזרים מבין לבד. כל דבר, רב קוק זה חדש.
קשה להבין, אז יש שיעור. אם לא היה שיעור, לא היו לומדים. הרבה ישיבות ציוניות לא לומדים רב קוק. לא, לא, זה קשה. הוא מעדיף לקרוא, אני יודע מה, שפת אמת, שזה זורם. לא לומד הרב קוק, לא לומד. החרדים התחילו ללמוד הרב קוק. והציונים הפסיקו ללמוד הרב קוק. טוב? אז השוק יציב. זה בסדר. שהכרה הפנימית הכללית, פעולת המשכה אליהם בהתגלות, העיקריות שבלימודם ועשייתם. כמה זה חשוב ללמוד הלכה, דברים מעשיים. לעומת היסוד העיוני, לימוד אמונה, שהכרה הפנימית הכללית מספקת לו במיעוט כמות. לא צריך ללמוד שעות אמונה. רבינו הרב ציודה אמר, לא פחות משעה ביום, לא יותר משעתיים. אבל זה נורא נורא חשוב. בסדר, הוא מסביר פה. מספקת לו מיעוט הכמות עם גודל כוח המשכת האיכותית. כיוון שכולם אוהבים אם הוא לימוד אמונה מספיק בקיצור להזכיר. מיעוט כמות, אבל יש המשכה איכותית אדירה. דווקא על ידי זה תתקיים התורה בישראל כראוי ותאיר בורא הגדול. אז פה הוא מביא עם כן הרבה דוגמאות שמדגישים את האמצעים ולא את המטרה. למטרה כולם מסכימים ואמצעים לא מסכימים. עולם הבא להתענג כולם מסכימים. עבודה קשה בעולם הזה כדי להגיע, לא. ידיעה, לדעת הרבה תורה, כולם מסכימים. לעמול וללמוד, לא מסכים. ללמוד, אמונה, דברים עמוקים, כולם מסכימים. ללמוד הלכה, כל הסיבוכים האלה, כל הקושיות, לא מסכימים. ולכן, צריך לעורר על זה הרבה יותר. וכל זה חוזר לאותו עניין. אי אפשר להגיע למטרה בלי האמצעי. גם ספר מסילת ישרים. בשביל מה האדם נברא? להתענג על השם. יוהו! סוף סוף ספר נורמלי, פרוידיאני, שמודה שאידאה לאדם זה להתענג. רגע, אבל רגע. הוא לא אמר להתענג על סטייק אנד צ'יפס. הוא אמר להתענג על השם. הוא אמר עוד כמה מילים. וזה בעולם הבא. אז בעולם הבא. אני רוצה מיד להתענג. הוא אמר עוד כמה מילים. והדרך להתענג על השם לעולם הבא, זה לקיים פה כל התורה וכל המצוות. איזה שקרן. פרסומת. איזה פרסומת. אתה מקבל מקרר, על ידי תשלום 13 שקל בלבד. או סוף סוף. ומה כתוב? תיותנות. פלוס תשלום חודשי של 100 שקל במשך 50 שנה. לא אמרתם קודם. אז הוא מרמה. הוא אומר להתענג על השם. וכן, מה אתה אומר? וזה בעולם הבא. וזה על ידי קיום כל התורה, כל המצוות. שקרן, נו ודאי, שאפשר להגיע לזה בדילוג. אז שיגיד ישירות, צריך לקיים תורה ומצוות. נכון, אבל צריך להסביר למה, למה כל התורה, כל המצוות. טוב, הבנו. עד כאן, ברוך השם.